שלי גור, יכנס עליי, אבל לא נורא. אוי ואבוי. זה תפילין. תפילין וסידור. זה סידור? סידור ותפילין. הנה התפילין. שמה, לך עד ז'בוטינסקי. בבקשה. שמה. זה התפילין. אנחנו ב-13:30 לערך מקבלים אירוע של שתי חיילות שמגיעות, שתי מלש"ביות שמגיעות לעשות פה איזה פעילות. אני לא יודע להגיד כרגע מה הפעילות, אבל זה גם באמת לא משנה. ברגע שהן נמצאות ומבצעות את הפעילות שלהן, הפלג הירושלמי שומע שהן נמצאות, מגיע למקום, מתחיל להתגודד סביבם, הן מרגישות סכנה. אזרח שנמצא שם במקום מגן עליהם, מכניס אותם לבית, הם כולם מתגודדים סביב הדירה ומונים את היציאה שלהם. כמובן שאנחנו שומעים את זה, אנחנו מגיעים עם הכוח הזמין, אנחנו עולים מ-0 ל-100, צריך להבין בשנייה אחת, כל הכוח שנמצא בתחנה מגיע למקום לחלץ את החיילות. החילוץ מתבצע מהיר, הבריונים האלה מזהים את הרכבים שהשוטרים השאירו בצד ואת האופנועים כשהם הגיעו למקום לחלץ את החיילות, הם מנצלים את ההזדמנות, הופכים ניידת אחד ומציתים אופנוע במקום. הקפצנו כמובן כוחות רבים פה לזירה, הגענו עם כוח גדול בפיקודו של מפקד המרחב, השתמשנו באמצעים, השתמשנו בכוח בהנחיה שלי במטרה להשיב פה את הסדר ולבצע מעצרים. אנחנו עם 22 עצורים, הבחור שהצית את האופנוע, אנחנו נעצור אותו בשעות הקרובות, אנחנו יודעים מי הוא, אנחנו נאתר אותו ואנחנו נגיע אליו. אנחנו באפס סובלנות לבריונות שהתנהלה פה, באפס סובלנות לאלימות. אני חייב לציין שזה לא כל הקהילה, יש פה גם קהילה תומכת, קהילה ששמרה על הסדר, קהילה שהגנה על החיילים, אבל במקביל קבוצה של פלג ירושלמי אלים וקיצוני שמפר פה את הסדר, ואנחנו נהיה באפס סובלנות לדבר הזה.